בעזרת השם נענה על כמה שאלות שהגיעו אלינו דרך האתר. כמו שרבנו אמר שיש תיקון הכללי, יש גם כמה שאלות שהן שאלות הכלליות. אחד השאלות הכלליות שהבעלים שואלים זה, איך אני יכול להאיר באשתי את האמונה ואת הביטחון? וכותב לנו אחד הבעלים שהוא מנסה מאוד ולא מצליח. זה שאלה כללית בדור שלנו. הרבה מאוד בעלים שואלים את השאלה הזאת, וצריך לדעת יסוד מאוד גדול בזה. להאיר באישה את האמונה ואת הביטחון, זה על ידי שאנחנו מתחזקים באמונה וביטחון. ככל שלנו יש יותר אמונה וביטחון, ממילא זה מאיר בתוכה. כאשר אנחנו רואים שעדיין לא מאיר בה, כנראה שאנחנו עדיין צריכים לעבוד על עצמנו. זה נקודה אחת. דבר נוסף, זה להשתדל על ידי סיפורים, סיפורים של צדיקים, סיפורים של ניסים שקרו במשך הדורות, ולא להדגיש שאנחנו מספרים את הסיפור בשביל להעיר באמונה וביטחון. לא לקרוא לה ולהגיד לה, שבי על השולחן ותשמיע עכשיו סיפור של אמונה וביטחון, תראה שהתרסקו. לא, אלא לעשות את זה בדרך אגב. תוך כדי יושבים ביחד, מדברים ביחד, לספר סיפורים של צדיקים וסיפורים של התחזקו באמונה וביטחון, גם זה מאיר באישה מאוד. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.